ישיבה ראשונה חגיגית של מליאת הכנסת ה-21 אחר הצהריים, הציעו חברי הבית אמונים. שלושה חברי כנסת נעדרו מן המעמד, יוסף ג'בראים, שלי יחימוביץ' ועאידה תומא סלימאן. הם יידרשו להצהיר אמונים בישיבה הראשונה שהשתתפו בה. לפני שעה קלה הצטלמו ראשי הראשונות והצילום המסורתי בצקלין שגאל. ראש הממשלה בנימין נתניהו אמר באירוע בצקלין שגאל בכנסת כי התכנסות הכנסת החדשה השעה. הוא ישוב בבחירות דמוקרטיות והטיל על כולנו לפעול בשמו ולמענו. נתניהו הוסיף מהאביב הערבי. ישראל קורקת בלתות חדשות ותקווה ליחסי שלום עם רבים משכנינו הערבים, הדגיש. בשטחי קיבוץ נחל עוז במערב הנגב פרצה שריפה בעקבות בלון תבערה שנחת במקום. כתבנו איציק זוארץ מציין שלפני כשבוע נחת באזור בלון תבערה אחר. הניסיון להפיכה צבאית בוונסואלה. הנשיא ניקולס מדורו אומר כי שוחח עם מפקדי צבא ברחבי המדינה וכולם הביעו את תמיכתם המלאה בו ואת נאמנותם לעם, לחוקה ולמולדת. לפני כן אמר שר ההגנה של וונסואלה כי כוחות הביטחון מתמודדים עם קבוצה קטנה של מורדים וכי הם עדיין מגינים על החוקה ועל הרשויות הלגיטימיות. בצהריים הכריז מנהיג האופוזיציה חואן גוויידו כי החל השלב האחרון בהדחתו של מדורו. הוא טען כי הצבא הסיר את תמיכתו בנשיא מדורו, וכי חלקים גדולים ממנו נענו לקריאתו הלגיטימית והחוקתית לממש את הנשיאות שהכריז עליה בעבר. גוויידו ביקש מהעם בוונסואלה לצאת לרחובות ולתמוך בו. הבית הלבן הודיע כי הנשיא דונלד טראמפ עודכן על הנעשה בוונסואלה ועוקב אחר המצב במדינה. ארגון הסגל האקדמי הזוטר באוניברסיטת תל אביב ישבית ממחר את הלימודים במחאה על אי חתימת הסכם קיבוצי חדש ובשל מה שהוא מכנה חוסר רצינות וחשש לחוסר סתום לב מצד הנהלת האוניברסיטה. כתבנו ליאם חוג'יינוף מציין כי בין הצדדים יש מחלוקות כספיות. יושבת ראש ארגון הסגל האקדמי הזוטר נטלי לוי אמרה כי לצערה הנהלת האוניברסיטה מצליחה עמדות ולכן הארגון נאלץ להשבית את הלימודים. מהנהלת האוניברסיטה נמסר כי על אף הרצון והמאמץ הרב להגיע להסכם, נראה כי ארגון הסגל הזוטר חותר לשביתה כמעט בכל מחיר מסיבות השמורות עמו. בתל אביב צועדים אלפי בני נוער ומאות עובדים לציון חגיגות 1 במאי שיחול מחר. התהלוכה היא בסימן ההתאגדות והמאבק בניצול בשוק העבודה. את האירוע יזמו ארגון דרור ישראל, נוער העובד והלומד וההסתדרות. עצרת הסיום תתקיים בבית ההסתדרות ובה יעניקו ועדים ותיקים עוד מוועדים חדשים להתאגדויות של בני נוער ולעובדים פורצי דרך שדאגו לזכויות עובדים. הלך לעולמו זאב לוין, ממייסדי חברת התקליטים הד ארצי ומחלוצי תעשיית התקליטים בישראל. הוא היה בן 91. על התקליטים שיוצאו במפעל שהקים עם אביו ברמת גן הוקלטו בין השאר שושנה דמאי, יפה ירקוני, ישראל יצחקי, שמשון ברנוי, הדודאים, אסתר אופרים והגשש החיוור. בשנת 2002 הוענק ללוין פרס תמוז על מפעל חיים. הלווייתו של זאב לוין מתקיימת כעת בבית העלמין קריית שאול בתל אביב. את חדשות אחר הצהריים אחרו נפתלי מנשה ובני טייטלבוים. התחזית מחר יעשה חם מן הרגיל בעונה השרבי, וחורתיים שרבי ברוב אזורי הארץ. ביום שישי תהיה ירידה ניכרת במידות החום והן ישובו להיות רגילות בעונה. בשבת יעלו מעט הטמפרטורות בעיקר בערים. מידות החום החזויות בלילה ומחר בירושלים 18 מעלות עד 30, בתל אביב 16 עד 31, בחיפה 16 עד 29, בצפת 15 עד 26, בית שאן 16 עד 35, בבאר שבע 18 עד 35, ובאילת 24 מעלות בלילה עד 39 מחר. עד כאן חדשות, כאן השבת. הכרטיסים למופעי האירוויזיון ואיפה מה? זו ההזדמנות שלכם להיות חלק מאירוע המוזיקה הגדול.